וכדי מה? כדי ש... גם האחדות. להתרחק זה מזה, אין אחדות. למה בורא עולם בית כל המצב שקורה עכשיו? כדי שאנשים יחזור בתשובה. ותשובה זה לא לשון בית הכנסת. תשובה זה לא תורה. ולא תפילה. תשובה זה שהאדם יחזור לאבא שבשמיים. לא חי שימות. תיקון המידות. תיקון המידות של האדם זה השורש לעשרת הדיברות. בורא עולם רוצה תיקון המידות לפני הכל. ואם הוא לומד תורה, בטח שהוא יהיה מלך תיקון המידות. הוא יהיה אלוף בתיקון המידות. מי שלומד תורה באמת. מי שלומד תורה באמת, יהיה אלוף העולם בתיקון המידות. אבל אם עושים איפה ואיפה, תורה תורה, תיקון המידות זה משהו אחר, עשרת דיברות משהו אחר, תרי"ג מצוות משהו אחר, לפי מוחים עם הקדוש ברוך הוא, לפי הנאתם, או לפי עוונותם. אז בורא עולם אומר לכם, יהודים יקרים, תיקון המידות לפני הכל. האם ייתכן שבורא עולם ישמע גויים ללמוד תורה? האם הקדוש ברוך הוא שמע כלב וחתול ללמוד תורה? או גויים? לא ישמע אותם, נכון? כי המידות שלהם רעים, רעות. כי אין להם מידות. גם לא מבקש מהם. אנחנו יהודים, צריכים להתנהל כמו מלאכים, עושים רצון השם. ואם לא מתקן את המידות שלנו, אז מה אתה עושה בעולם הזה? לך לרפת ותהיה, תהיה עם החיות והכבשים והפרות. שהם מתות מתנהגים יפה שם. אז מה נהיה בני אדם עכשיו? לא כולם? כמו בעלי חיים. תראו מה קורה בכנסת. תיקון המידות זה לפני הכל. זה התדבקות בקדוש ברוך הוא. תורה ללא תיקון המידות טוחן מים. תפילות ללא תיקון המידות טוחן מים. הייתכן אתה מעשה עוון ומצווה ביחד כל היום? אז מה עשה בסוף? תיקו. לא הביח כלום, רק הפסיד. מה זה הצדעת?